ברוך השם, כשמתעסקים בכבוד התורה הקדושה, זה זכות מיוחדת. אנחנו עומדים עכשיו בפרשת בו, פרשת בשלח. תחילת פרשת שמות כתוב שמשה רבנו הולך ורואה סנה בוער, ויער והנה הסנה בוער באש. ומשה רבינו אומר, מדוע לא יבער בסנה, איננו קל. הוא מתבונן, הוא רואה דבר, הוא מבין שאם הקדוש ברוך הוא זימן אותו למצב הזה, אז הוא מבין שהוא צריך ללמוד מזה משהו. הוא צריך ללמוד מזה מה זה קשור אליו. אומרת התורה הקדושה, וירא השם כי שר לראות. הקדוש ברוך הוא רואה שמשה רבינו מתבונן וחושב מה זה קשור אליו. ויאמר מוישה, מוישה, ויאמר הנני. אומר הספורנו, שכשאדם מתבונן מה חובתו בעולמו, כשאדם מתבונן מי נותן לי את הכוח לקום בבוקר, כשאדם מתבונן מה אני צריך לעשות, ואתה ישראל מה שאני יותר משאול מאימך. אומר הספורנו, כשאדם מתבונן, אז כתוב, הבא לטהר מסיים אותו. מי שרוצה, מי שמחפש להתקרב לבורא עולם, הקדוש ברוך הוא עוזר לו שהוא יוכל להמשיך לעלות ולהתעלות ולהתקרב אליו יתברך. כולם יודעים שאנחנו נמצאים בזמן שצריכים רחמים גדולים. כתוב בתורה הקדושה, למען שיתי אותותי אלה בקרבו, ולמען תספר באוזני בנך, ובן בנך את אשר התעללתי במצרים, בתותותי אשר שמתי בה. נשאלת השאלה, למה שיתי אותותי הנה בקרבו? הרי כל הזמן כתוב שהקדוש ברוך הוא הביא לפרוי אותות ומופתים כדי שהוא ישוב. מה זה קשור? למה צריכים לספר את זה לילדים שלנו? מה זה קשור? הרי הקדוש ברוך הוא הביא על פרוי כדי שהוא ילמד מזה. לא שאנחנו נלמד מזה. אז מה זה קשור? למען שיתי אותי אלה בקרבו, ולמען תספר. אומר הספורנו, שאם תבוא צרה לעם ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא, תלמד מפרוי. כמו אצל פרוי, כל המטרה הייתה אחת, רק כדי שהוא יקל את ליבו ולא יכביד את ליבו, כשהוא ישוב. אז גם כשבאה איזו צרה לכלל ישראל, זה רק כדי שאנחנו נתבונן במה אנחנו יכולים להתחזק. כתוב באור החיים הקדוש, פרשה
הבאה שמשה רבינו מתפלל לבורא עולם, המצב נורא, פה הים, פה המצרים, מה עושים? עובדי עצות. מתפלל, זה מה שיהודי עושה בעצרה. אומרים חז"ל הקדושים שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, לא עת תפילה היא, דבר אל בני ישראל וייסעו. זה לא זמן של תפילה, תדבר אל בני ישראל וייסעו. שלא החיים הקדוש, איפה יש כזה דבר לא עת תפילה? ובעצרה זה מצוות עשה מן התורה. אז מה זה? מה זה לא עת תפילה? מאור החיים הקדוש, יש זמן שיש מידת הדין בעולם. ואז אומר הקדוש ברוך הוא, תפילה לבד לא מספיק. צריך חיזוק, חיזוק באמונה. דבר אל בני ישראל וייסעו, התחזקו באמונה בבורא עולם. ואז תוכל להתגבר מידת הרחמים על מידת הדין. אנחנו נמצאים במצב שבאמת צריכים רחמים גדולים. כל חיזוק, ברוך השם שתספנו פה כולנו, למען שמו יתברך, למען כבוד התורה הקדושה, שמרבים עוד תורה בעולם, וגורם עוד אור בעולם, עוד אור גדול, נר מצווה ותורה אור. כל לימוד, אנחנו צריכים לדעת, שכתוב במדרש, היה מתן תורה, נכון? מתן תורה. משה רבינו היה שם, אהרון הכהן היה שם. כתוב במדרש, שהקדוש ברוך הוא אומר, אם אחד חסר, 60 ריבו. אחד חסר, לא נותנים תורה. אחד. למה? כי התורה, כל יהודי ויהודי, יש לו חלק בתורה הזאת. התורה הזאת. אני אגיד לכם מה שאני זוכר. אני אמרתי שיעורים בזמנו. ויום אחד ניגש אליי יהודי ואומר לי, הרב יאמין לי שכל יום שאני יושב במשרד, כל הראש שלי, מתי כבר מגיע הזמן שאני אבוא לשיעור? מתי מגיע הזמן? אז אני יודע, אני אהב. למדתי פשט בפסוק. קודם נשיר ואחרי זה נלמד, נסביר לכם פשט בפסוק. מתתי כל עזדך, כל הלילה משיחתי. מתתי כל עזדך, אהבתי תורתך? כל היום למדתי. מה זה כל היום משיחתי? אבל מהסיפור הזה למדתי פירוש. אדם, אפילו איפה שהוא נמצא במשרד, עובד, אבל הוא חושב כל הזמן, מתי אני כבר יכול לבוא לשיעור? מתי אני כבר יכול לבוא לבית כנסת? מה, איך מראים לקדוש ברוך הוא שאוהבים את התורה? כל היום משיחתי, כל היום אני מדבר, מתי אני כבר יכול לבוא ללמוד? מה אהבתי תורתך? כל היום משיחתי. כי האדם נברא בראשית בורו, בשביל תורה שנקראת ראשית, בשביל ישראל שנקראת ראשית. אז זו הזכות הגדולה, שהתאספנו כאן כולם ביחד.
לכבוד התורה הקדושה. זה, אז הקדוש ברוך הוא אומר, קודש הבריך אומר לפמליה דילי, חזו בניי חביביי, ומשתכחים את שר הדילי, ועסקים בחד ותדילי, ועוסקים בשמחה שלי. מה פירוש עוסקים בשמחה שלי? אז אני אגיד לכם, אחד יש לו הזמנות, כן, לחתונה. אז אם זה שכן, לפעמים הולך, לפעמים לא הולך. אבל מי ודאי הוא הולך? כשאבא שלו מחתן, הוא הולך. קודשא בריך הוא אומר לפמליה דילי, חזו בניי חביביי, אתם משתכחים את שרה דילי ועסקין, וחד מטה דילי, הם מרגישים שזו שמחה של האבא שלהם. עוד תורה ועוד תורה, מה שמגבירים בתורה הקדושה, זה הזכות שהקדוש ברוך הוא ירחם על כלל ישראל, וישלח לנו ישועה וגאולה שלמה, בעזרת השם, ונזכה לראות בעזרת השם, בביאת משיח צדקנו, ושיפסקו כל הצרות, ונזכה בעזרת השם, התרבות כמו תורה וכמו שמיים, ושכולם יבשעו בפקודת ישועה ברחמים. אמן. ומכירים אחינו כל בית ישראל? אחינו כל בית ישראל. גם בארץ ישראל וגם בכל העולם כולו. אמן. בעולם גם אנשים בפחד נורא. בייחוד פה בארץ צריכים ישועות גדולות ושכולם יבשעו בכל הישועות. אמן. שיר המעלות ממעמקים קרוסיך אדוני. שיר המעלות ממעמקים קרוסיך אדוני. אדוני שימו בקולי. תהיינה אוזנך קשוב איש לכל תחנוני. אדוני, אדוני, מי יעמוד? אדוני,
שומרים לבוקר, שומרים לבוקר. רק אם עדיין היה חסד והרבה אמו יפדו יפדש ישראל מכל הבן הזה שברך הביזם זה המברך את כל המטלים גם את כל הקהל כל כלל ישראל ואת כל אלה שצריכים ישועה ורפואה ובריאות ושמחה שקדוש ברוך הוא ייתן לכולם משווי הקהילה רבני הקהילה ובעזרת השם שכולם יבשעו בכל הישועות יחד עם אחינו בית ישראל שבמהרה בימינו ונאמר אמן זכות גדולה שכולם מתכנסים ביחד שיהיה מקום מכובד אמן בעזרת השם בקרוב אמן יהיה חנוכת הבית בקרוב אמן